היום בבית הספר למדנו על גנדי. את יודעת מי היה גנדי? בטח, בטח. המורה סיפרה לנו איזה מנהיג דגול הוא היה, איך כולם הסתכלו עליו בהערצה. הצחקת אותי. אני הייתי עם גנדי בג'יפ. הסתתרנו מטילים של הרבושים עוד כשאת היית בבטן של סבתא שלך. מה? סבוש? אתה היית עם גנדי באודו? אחרי שאתמול סיפרנו לכם שבמרץ יחרימו את ישיבת הזיכרון ביום הזיכרון הממלכתי לרחבעם זאבי זכרו לברכה, התבשרנו הבוקר שיום השנה ליום הזיכרון, יום זיכרון ממלכתי יש לומר, לא יצוין השנה בבתי הספר בתל אביב. למה? לא בגלל הטענות בעובדה, על רקע מורשתו המדינית של השר לשעבר הקוראת לטרנספר. קלמן, ויש נימוק נוסף, הטענות לפגיעה מינית לכאורה. מה אתה אומר על זה? כלומר, שנתחיל לשחק עם עיריות יחסירו ימי זיכרון ממלכתי? לא, אני אומר, יש ממלכה. אם הממלכה קבע, את הדיון אפשר לנהל בכנסת לפני זה, הממלכה קבע שזה יום זיכרון ממלכתי, בתי הספר לומדים. כי אם אנחנו נסיר את העניין הממלכתי וכל אחד יעשה שהוא רוצה, אני יכול למצוא כמה תירוצים למה לא לציין את יום השנה ליצחק רבין, לא בגלל הרצח, אלא בגלל מורשתו וכל מיני דברים כאלה, ואני לא רוצה שזה יקרה, ואני גם מכיר בתי ספר שיזנקו על ההזדמנות לא לציין את זכרו של רבין, אני לא רוצה את זה. קלמן, יש הבדל. כן. ההבדל הוא שאת רבין רצח ישראלי יהודי. מי קובע? רגע, שנייה, תן לי. מי קובע? ואני אגיד לך, ואת זה, את זאבי רצח מחבל פלסטיני. עכשיו כולנו מציינים... זאבי. עכשיו כולנו מציינים את הרצח של זאבי ביום הזיכרון לחללי צהל ונפגעי פעולות האיבה, כי הוא נפגע פעולות האיבה. עכשיו הממלכה נתנה אישור למי שרוצה לציין, לציין אותו, את האירוע הזה, ולבתי ספר שלא רוצים, שהם לא חייבים. הם לא מחויבים על פי הממלכה. אתה משכנע אותי מי צודק, ואני לא רוצה להתווכח איתך, אני בטוח אבל הממלכה מאשרת לו. אני בטוח שאני צודק, ואני בטוח שאתה חושב שאתה צודק. אני אומר, אם הממלכה קובעת, לא יכול כל אחד להחליט מה שהוא רוצה. זה כמו חוק. אבל הממלכה אומרת שזה בחירה. אתה לא מחויב לציין את זה. די. ורצח רבין היה, מכיוון שיהודי רצח. זה הסיפור הגדול פה. לא, אתה אל תחליט מה הסיפור הגדול. אני מכיר מישהו שבעיניו הוא הסיפור עוד יותר גדול. מה תגידו שהוא טועה? דנה ספקטור, כן. אתם, שוב, ואני אומר, הסיבה המרכזית זה תפיסת עולם. זהו, שאתה לא בלופ, אראל. מה אני לא בלופ? אתה לא בלופ, כי אתה לא, אין לך, אתה לא גר באזור הגיאוגרפי שלי, ואתה לא בלופ של המיילים, ואני, הם חופרים לי על מורשת גנדי כבר, לדעתי. ומה הם אומרים לך? יומיים ברצף. שמה? זה בעיקר בגלל האשמות בהטרדה מינית ואונס. בעיקר זה, זה מה שמזעזע את האימהות, והאמת היא שבו נשאל את השאלה הזאת, האם בן אדם, אני קשה לי עם זה, כי האשמות האלה דבקו בו אחר מותו, והם לא מוכחו מעולם. זה רק האשמות, זה תחקיר בתוכנית טלוויזיה של בן אדם. זה עדויות, חברים, זה עדויות. זה עדויות, של אנשים שלא הוצלבו ולא לבן אדם. אבל באמת, זה אנשים שאני מכבדת, אני לא חושבת שנגיד לרבקה מיכאלי יש איזו סיבה לקום עכשיו להתפרסם. זה לא רלוונטי. לא רלוונטי, לא משנה. אני לא חושבת שלאנשים שהתלוננו נגדו היה מה הסיבה לקום להתפרסם, בטח לא אחרי מותו. אני חושבת שמשהו בעוול, בעניין שיש מישהו עם כזה כתם על עברו, שמקבל כזה כבוד, הפריע להם. ואני חושבת שזה מה שקורה פה עכשיו, וכל ניסיון למסך את זה בזה שהוא היה גזן או טרנספר. לא, זה מה שנאמר. אני אשאלה מי הייתם בגודל של ענן מעל צ'ק ומחיפה. יש כתם גם על הרבה מאוד מראשי הציונות האחרים. לא נכון, לא באונס, חברים, לא. לא, בעדויות פרונטליות. אני חיה בכפר האורנים, שזה בין ירושלים לתל אביב, וכל הזמן חשבתי, עד באמת, עד לא מזמן, שהקלישאה הזו של מדינת תל אביב וזה וזה, אני יושבת בבתי קפה בתל אביב, אני יושבת בבתי קפה בירושלים, אני משכשכת בימיי עם הרגילים, עם שמאלנים, עם גייז, עם כולם. אני מתחילה להרגיש שהקלישאות האלה מתחילות להיות נכונות. שמה? מדינת תל אביב עושה פה איזה גט קריטות מיתרת העם. אנחנו אחרים, אנחנו מוסריים יותר. גלית, כל העם זה תומכים ברחבעם זאבי. אתה לא רוכה, הוא נרצח. אתה לא תומך. יש את יום הזיכרון. אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד. מה שקלמן אמר נורא נכון. או שיש לנו מכנה משותף בסיסי, או שאין לנו. יום הזיכרון לחיילי צהל ונפגעי פעולות האיבה, זה מכנה משותף. גם רבין זה מכנה משותף. ויום העצמאות זה מכנה משותף. רחבעם זה הביא לו? אפשר לומר על רבין הקדוש, אפשר, אפשר למצוא. על רבין זה על הסיפור של ה... לא, מה, האשמות על הטרדות מיניות? אבל רק זה הדברים החמורים. לא, כן. רגע, רבין. כן.
רבין. לא, לא, שנייה. רבין, ביום השנה לרבין לא מדברים רק על הרצח. איך אני יודע? כי אתם הרי כל הזמן, כשאנחנו רוצים לעשות הצהרות איתכם ודבר על הרצח, מה אתם אומרים? לא, לא, לא. בואו דבר על מורשת השלום. בבתי ספר דתיים תדברו על הרצח. תן לאנשים פרטיים בכיכר לעשות הצהרת שתדבר גם על הדרך. על מה אתם מדברים? רגע, רגע, שנייה. אתם לוקחים את רצח רבין רק למקום הפוליטי. לא בבתי ספר. ולכן אני אתן לך פתרון. אני אתן לך פתרון טוב. כמו שאצלי, בבית ספר של הילדים שלי, אחרי שמדברים על הרצח, הם מדברים גם על הבן אדם. וכשאני מדבר עם הילדים שלי על רבין, אני לוקח למקומות שנוחים לי, כי היו בה הרבה צדדים טובים, ומה שלא נוח לי אני לא מדבר, ואני מדבר על רבין של 48 ועל רבין של 67. גם רחבעם זאב יש לו המון המון דברים טובים, דבר על הדברים האלה שוב במסגרת העניין הולכתי הזה. ולהעלים את כל הדברים האחרים. לא, אני אגיד לך משהו, אם באמת...